Hey! טוב, מגניב, אז מיטאפ על אטומיק דיזיין, יצאנו מפה, הלכנו והתחלנו לפרק את כל ה-UI שלנו, קומפוננטות קטנות ואטומיות, אנחנו משתמשים בהם לאורך כל האתר שלנו, אם זה בהום פייג', אם זה ב-FAQ, whatever, והכל עובד מעולה. כמה חודשים אחרי שסיימנו את כל את המיטאפ הזה ויצאנו מפה גם, אנחנו מתחילים להסתכל על הקוד בייס שלנו, ואנחנו מבינים שוואלה, כבר יש לנו מעל 1,000 רפרנסים לכפתור שלנו בקוד, ויש לנו כבר מעל 500 רפרנסים לאינפוט שלנו. אגב, עם מספרים אמיתיים, הקוד בייס של אחד הפרויקטים שלנו לפחות. אבל במקרה הזה, אחת הבעיות שנוצרו זה, וואלה, כל הרפרנסים האלה הם בכלל מפוזרים על מלא מלא פרויקטים. ואיך בכלל מגיעים לנהל דבר כזה או לסנכרן אותו? אז כמו שכבר אמרו, נעים מאוד, אני אופר, אני פרונט-אנד ארכיטקט בלמונייד, ואני היום אשתף אתכם קצת בסיפור של איך הדיזיין סיסטם של למונייד קם לתחייה בעצם. אז כמו כל סיפור, אני מקווה שהוא טוב, נתחיל עם איזשהו רקע קטן, אז בעצם הרקע, אוי, רגע, שנייה, באמת שזה, הייתי בטוח שזה הסלוט של החצי שעה, אז הכנתי קצת יותר מדי. אוי, האמת שזה יהיה נתחיל יותר מביך, אבל לפחות אני מקווה שאת התמונה של הליצן הוצאתי, אוף, יופי, סבבה, מעולה. אפשר להתחיל, אז ככה, כשאני התחלתי לפני 3 שנים בלמונייד, היינו צוות נורא קטן, היה מעצב אחד, גל, שאתם רואים פה בתמונה, מפתח פרונט אחד, אני, מן הסתם, והיה אפילו רק ריפו אחד ורק פרויקט אחד, זה היה נורא, נורא קטן, ובגלל כמה שהשתמשנו בריאקט, אז כבר הכל היה קומפוננטות, נכון? אני לא צריך איזה משהו, כבר הכל היה פחות רבת כמו שצריך, אז כשגל בא ואמר לי, תשמע, אני רוצה להוסיף את הכפתור הוורוד שלנו, אז היה ברור לי איזה כפתור הוא מתכוון, וגם איך הוא מתנהג ואיך הוא נראה, וכל הדברים האלה. באותה מידה גם הטקסט אינפוט. כלומר, אני רוצה את הטקסט אינפוט הזה לשים אותו פה. זה היה מאוד ברור. לחלוטין, אותו טקסט אינפוט שאנחנו משתמשים בכל המערכת, בואו פשוט נכניס אותו לקוד שלנו ונשתמש בו. וזה עבד מעולה. וזה עבד כל כך מעולה שאנחנו היום קצת הצלחנו אפילו, ומאז גם גדלנו. ואז גם התחילו להצטרף עוד מפתחים, עוד מעצבים, עוד אנשי פרודקט. ועוד צוותים נוצרו, ואפילו צוותים באוקראינה במקרה שלנו. וזה, השפה המשותפת הזאת שהייתה ביני לבין גל התחילה להיות ממש ממש קשה לתחזוק. אגב, חלקכם אולי מזהים את איתמר שם למטה. איתמר. איתמר? איתמר, אוקיי. כן, נכון, לחלוטין. שהיה פה על הבמה לא מזמן, והאמת שזו הזדמנות טובה להגיד לו תודה. אז תודה רבה שככה דחפת אותי לבוא פה, לעמוד ולדבר פה. אוקיי, אז הבנו שבעצם יש לנו איזושהי בעיה של הסינכרון הזה בין הצוותים השונים, של ההבנה הזאת בין הפונקציות השונות, אם זה הפרודקט, הדיזיינרים והמפתחים, ביכולות שלנו בקומפוננטות האטומיות האלה נקרא להם. ובעצם יצאנו לאיזה יום כיף אחד של וורקשופ ככה, כולם ביחד. יש לנו איזה קטע כזה לשים כיפות, לא יודע למה, אבל ככה יצאנו איזשהו וורקשופ של להבין פחות או יותר איזה כלים אנחנו נצטרך לבנות או להמציא כדי שנוכל לשמור על הסינכרון הזה, לשמור על ההבנה הזאת של כל הפונקציות השונות, מה בעצם היכולות הדיזיינית שלנו בעצם בקומפוננטות עצמם. אחד הטייקוויז העיקרי מהפגישה הזאת היה שבעצם הגיע הזמן שיהיה ללמונייד את הדיזיין סיסטם שלה. ובעצם ככה בעצם נולדה לה למונייד UI סיסטם. רגע, אתה רוס לי את הפאנץ', נו באמת. ואז אתם שואלים את עצמכם, רגע, אני בכלל במיטאפ של אטומיק דיזיין, למה אתה קורא לזה UI סיסטם? אז תודה אורי, לואיס פשוט נשמע הרבה יותר טוב. עכשיו, לואיס עד אותו יום בעצם היה, זה לא שאנחנו המצאנו את המונח הזה, לואיס היה קיים בעצם כקונספט, זה קובץ סקט של המעצבים שלנו, שמדי פעם היו מסתכלים שם, מסתנכרנים, אבל את האמת שזה לא באמת עבד, כי גם לפעמים זה לא כל כך מסונכרן עם מה שקורה במציאות, המפתחים לא הכירו את זה, הפרודקטים בקושי הכירו את זה, והבנו שהגיע הזמן בעצם לקחת את זה לשלב הבא. עכשיו, זה גם לא מספיק שיש, להגיד, אוקיי, יש לי דיזיין סיסטם, כלומר, אנחנו רוצים שהדיזיין סיסטם הזה יהיה נוח לשימוש, נוח לצרוך אותו, נוח להשתמש בו, נוח לפתח בו, כדי שנוכל להבטיח את הקיום של הדבר הזה, את הקיום של הכלי הזה. אז רציתי קצת לשתף לכם באיזה שתי החלטות שקיבלנו יחסית בתחילת הדרך,
לגבי איך אנחנו, איך זה, מה המשמעות של לעבוד עם לואיס. בתקווה שאם וכאשר תגיעו אתם לבנות את הדיזיין סיסטם שלכם, זה יעזור לכם. אז החלטה ראשונה שלקחנו, וגם בגלל שאנחנו מבוססים בעיקר על ריאקט, זה להשתמש בספרייה שקוראים לה סטייל קומפוננטס, אני מניח שחלקכם מכירים אותה. מי שלא מכיר אותה בקצרה, זה פשוט מימוש של הקונספט של CSS עם JS. זה בכירים האלה שאני יכול להסביר את זה, זה פשוט לקחתי את הכוח של JavaScript שכולנו מכירים ואוהבים ובקיעים בו, ופשוט להטיל אותו על CSS. עכשיו, אתן איזו דוגמה ממש קטנה למה שאני מתכוון, זה הדוגמה הזאת של הכפתור. אני נניח שאני רוצה לייצר כפתור שמקבל איזשהו background color, ויש לו איזשהו box shadow, כלומר של האפקט של הגלוינג, שתמיד הוא איזשהו, יש לו איזשהו תלות בבקראונד קולור שהעברתי לו. אז במקרה הזה אני משתמש בבקראונד קולור שהוא פינק, ותמיד אני מקבל את ה... יש לי גם איזה פונקציה, שבעצם היא פונקציה ג'אבסקריפטית שאני קורא לה, שמקבלת את הבקראונד קולור הזה, מקבלת את האופסיטי שאני רוצה שהבקראונד קולור הזה יהיה, וממש מחזירה לי את ה-RGBA value של זה. אתה נראה מחוייך לחלוטין מה אמרת. לא, קיבלתי במונה של סמים גדולה היום. לא, לא מחלק גדול. ירוק בית. לחלוטין, לחלוטין. אז זה ככה ממש על קצה המזלג על סטייל קומפוננטס, וככה באמת המשכנו לאורך הדרך והמשכנו לייצר עוד ועוד קומפוננטות, כמו הקומפוננט הדרופדאון הזאת, שהאמת שה-API שלו גם נורא נורא פשוט במקרה הזה, אין לה יותר מדי. וגם קומפוננטה שבעצם הייתה גם בשימוש די נרחב שלנו במערכת, ועבדה טוב, והיינו, אחד הגאוות שלנו הייתה הקומפוננטה הזאת, כי באמת היא פשוט עבדה כמו שצריך ועשתה בדיוק את העבודה שלה. אבל כמו כל פיסת קוד שאנחנו גאים בה ואנחנו מאוד אוהבים לספר עליה והכל, איכשהו תמיד מגיע מישהו ופשוט גורם לנו לשבור אותה. עכשיו בינינו, כולכם יודעים בדיוק על מי אני מדבר, פרודקט. תמיד החבר'ה האלה שיכולים לסכם לנו פיצ'ר של חודש במשפט אחד, באים כל מיני דרישות עד כמה הזויות שנראות לנו, ופשוט שוברים לנו את המערכת. אז בואו נדבר קצת על כמה, חלק מהדרישות שעלו לאורך הזמן לגבי אותו דרופ דאון. הדרישה הראשונה הייתה, זה בעצם באתר המשרות שלנו, אתר מייקרס, שאתם יכולים לראות שיש מלא מלא משרות ממש מגניבות, אם בא לכם. אז בעצם עלתה דרישה מהפרודקט של לייצר פילטרינג במשרות. ועל פניו לא נראה שיש הרבה הבדל בדרופ דאון, אבל הדרופ דאון שהיה לנו בלואיס, במקרה הזה היה בגובה של 47 פיקסלים, והגובה של הדרופ דאון באתר של המייקרס היה 40 פיקסלים. עכשיו לא כזה הבדל משמעותי, אבל וואלה, מציק. כמה שניסינו לשכנע אותם, בואו לא נעשה עוד דרופ דאון חדש של, עם גובה שונה. אז במקרה הזה מה שעשינו, פשוט הוספנו איזשהו פרופ על הסלקט, ואמרנו אוקיי, פשוט בואו נעביר את הגובה שאנחנו רוצים שהבוקס יהיה, ובעצם פתרנו את הבעיה, כלומר, לא צריך יותר מזה, נכון, זה די פשוט ולא מורכב יותר מדי. אבל אז הגיע הדבר הזה. מה שקרה פה זה שבעצם קיבלנו דרישה שאנחנו רוצים שעל הדרופ דאון עצמו, בעצם כשבוחרים את הvalue, אז הטייטל לא יוצג במלואו, כלומר יוצג חלק ממנו, שבמקרה הזה זה הדגל. ובנוסף לזה גם רצו את היכולת של לעשות חיפוש, או לפלטר בעצם את הרשימה עצמה. וגם הפונקציה של החיפוש עצמה היא לא הייתה פונקציה אינטואיטיבית של string contains, או includes, או starts with, או end with, או כדומה. במקרה הזה, דוגמה ממש, הטרם UK היה אמור למפות גם ליוקרין, וגם ל-United Kingdom. ככה הפכות הדרישה של הפרודקט הייתה. אז גם במקרה הזה, הדבר ראשון שאמרנו, אוקיי, יאללה, מעולה, בואו פשוט נוסיף עוד כמה props ונסגור את הבעיה הזאת. אבל את האמת, שמשהו לא הריח לנו טוב בפתרון הזה. זה התחיל להריח כמו איזשהו CSS פשוט ענקי של מלא מלא קלאסים שונים, שנורא נורא קשה לעקוב אחרי כל הסטייטים השונים. ופה בעצם נכנס לתמונה איזשהו pattern שקוראים לו compound components pattern. מי שלא מכיר, הפאטרן הזה בעצם אומר שקחו את הקומפוננטות המורכבות שלכם, תפרקו אותן עוד יותר, תפרקו אותן חתיכות עוד יותר קטנות, אם כבר מדברים על חתיכות אטומיות, שבעצם כל אחת בנפרד אין לה באמת זכות קיום בפני עצמה, אין לה באמת משמעות, היא לא עושה כלום גם אם תשימו אותה ל-UI, אבל כשהם מרכיבים אותן ביחד, הם יוצרות את החוויה המלאה שאותה אנחנו רוצים להשיג, ובעצם גם מספקות לנו API הרבה יותר פלקסבילי לקומפוננטות המורכבות שלנו. אז ככה רק בשביל להמחיש את הנקודה הזאת, זה מה שבעצם עשינו פחות או יותר, לא במדויק, אבל פחות או יותר. בעצם לקחנו את הקומפוננטה של הסלקט שלנו הגדולה, ופירקנו אותה לכמה חתיכות. פירקנו אותה ל-options list, ל-options ול-search option גם בנוסף. כשכל אחד בפני עצמה, אין לה באמת, אני לא יכול לקחת את ה-search option ולשים אותה ב-UI ופשוט זה יעבוד, אבל כשאני מרכיב אותה ביחד עם ה-select וה-options list וה-options הרגיל,
אני בעצם מקבל את החוויה עצמה שממש רציתי להשיג. עכשיו, בנוסף לזה, בגלל שאנחנו משתמשים בסטייל קומפוננט, יש לי גם את היכולת, אם אתם רואים פה, יש לי בעצם את היכולת אפילו לייצר איזשהו קסטום אופשן במקרה הזה, ולדרוס את הצבע ולהגיד שהצבע שלה הוא כחול. ואתם יכולים לראות שבעצם כל סאב קומפוננטה כזאת יש לה את הפרופס משלה, ונורא נורא קל להבין מה היכולות שלה, וגם לקסטם אותה. אוקיי? אז ככה, עם שתי היכולות האלה, או שני הכלים האלה, אגב, לא אמרתי את זה, אבל בגלל, אחרי שעשינו את המהלך הזה, הבנו את החוזק של הפאטרן הזה, ועד כדי כך שבעצם היום בלמונד, בלויס, כדי לכתוב קומפוננטה שהיא מורכבת בהגדרה, לקחנו החלטה שחייבים להשתמש בפאטרן הזה, כדי לשמור על הסקלביליות של המערכת, כדי לשמור על הפלקסביליות של ה-API של הקומפוננטות שלנו. אז ככה, אחרי שנייה, כמו שאמרתי, עם שני הדברים האלה בסט הכלים שלנו, בעצם יצרנו ספרייה שהיא בעצם גם פלקסביליטי, קלה לקסטם אותה, קלה לשנות את הסטיילינג שלה, והיא גם פרנדלי למפתחים שלנו, נורא קל לעבוד, לצרוך אותה, נורא קל לכתוב בדברים. והדבר היחיד שבעיקרון היה חסר לנו זה פשוט להנגיש את זה לעולם, שזה בתכלס מה שרצינו, נכון? ויש לנו מקום אחד שכל ה-R&D שלנו, הפרודקט, הדב, הדיזיין, כולם יכולים להיכנס ולראות את הקומפוננטות האלה ואת היכולות שלהם. ואז עלה כוכב הערב מסתבר, סטורי בוק. אז הרמנו את הסטורי בוק שלנו של לואיס, שבו הכל באמת פשוט בדיוק מה שרצינו, שזה בעצם המקום הזה שכולם יכולים להיכנס, לראות את היכולות השונות, הם יכולים לראות שפה קצת משחקים עם הפרופס השונים. זה רק חלק מהקומפוננטות שיש לנו, יש לנו עוד כמה כבר היום, זה מותקן לשלשום. קטע מוזר הצטרפו אפילו יותר מכמה. וזה השיג בדיוק את המטרה שבשביל זה בעניין את לואיס, בשביל ה-One Single Source of Truth הזה, שבעצם מספק לכל הפונקציות השונות את ההבנה ואת הסינכרון הזה של איך הקומפוננטות שלנו נראות, איך הן מתנהגות, וזה בדיוק את המטרה. תודה רבה. תודה רבה.